עכשיו תראו, יש לנו בעיה קטנה, כי אני אמור לעשות עכשיו סטנדאפ, ואני גם מנחה את האירוע. אז אני צריך להציג את עצמי. וזה טיפה מביך אותי. אז אני ארד רגע מהבמה, אני אלך למאחורי הקלעים, אני אציג את עצמי בקצרה כמה מילים צנועות, ואני אחזור. בסדר? מחיאות כפיים. רבותיי ורבותיי, הדובר הבא שלנו הוא... הדובר הבא שלנו הוא אליל מין. גברים רוצים להיות איתו, נשים רוצות להיות כמוהו. סטנדאפיסט מצליח, תסריטאי מבוקש וגבר נחשק. הם רק חלק מהדברים שעמית מעולם לא הצליח להיות. הוא ממלא אולמות ברחבי הארץ במסגרת הדייג'וב שלו כסדרן בהבימה. הכרטיסים להופעות שלו נמכרים כמו לחמניות טריות בכנס של חולי צליאק. ומיטב המבקרים כבר הגדירו אותו כסטנדאפיסט הטבעוני הטוב ביותר בישראל, והיחיד. קבלו בהרבה מחיאות כפיים את עמית זאב. וואו. וואו, לא תקראי. שנייה, אני אצא את משלי. יש לי את הגבי שלי, אני אשים אותה. תודה. מה נשמע? טוב, כולם יודעים למה אני פה. באתי לפה היום בשביל לתת תשובה לשאלה שמטרידה כל אחד ואחת פה בקהל. מה זה לעזאזל התספורת הזאת? זו לא תספורת, אני פשוט מקריח מלמטה. טוב, תראו, היום אני עושה קטע רציני. באתי להציג בפניכם אסטרטגיה חדשה שפיתחתי לקידום טבעונות, אסטרטגיה מהפכנית, אם יורשה לי. אבל לפני שאני מתחיל, אתם הייתם אתמול בתחילת היום, הייתה הרצאה של מיטל בן ארי מחוות החופש, שהיא סקרה את האירועים החשובים שהיו בטבעונות בשנת 2015. זה היה מעולה, אבל זה היה קצת לוקה בחסר לדעתי. אז אני הכנתי סקירה קצרה משל עצמי של האירועים החשובים שהיו בעולם הטבעונות בשנת 2015, בואו נעבור על זה. אז ככה, השנה נפתחה בסערה, עם גילוי מי החומוס. מי חומוס! בהמשך השנה היה לנו סטייק לחם, ובסוף השנה נקניקיית גזר וזנתי על האש. זה למיטב לכת. ועכשיו תראו, לגבי האסטרטגיה, העניין הוא כזה, אנחנו במשך שנים מנסים לשכנע אנשים להיות טבעונים. איך אנחנו עושים את זה? עמדנו ברחובות עם שלטים, צעקנו בשר זה רצח, חילקנו פליירים. זה לא באמת עזר. וכשהבנו שאנחנו לא עושים את זה מספיק טוב, התחלנו להביא שחקני חיזוק מחו"ל. כמו מכבי תל אביב, כששלנו טובים. אז הבאנו מארצות הברית את גרי וובסקי, מחיאות כפיים. מאוסטרליה את פיליפ וולן. מבריטניה את מייק הופמן. מה? אתם לא מכירים את ההרצאה של מייק הופמן? טוב, אין כזה בן אדם באמת. זו תמונה גנרית שמצאתי בגוגל. אבל לא משנה, מה שניסיתי להגיד זה שהבאנו שחקני חיזוק מחו"ל ובאמת כולם טובים ונהדרים ומאוד עזרו לקדם פה את המהפכה. אבל אחרי כל זה אנחנו עדיין פחות מ-5% מהאוכלוסייה. זה כלום! זה כלום! אני רוצה תוך שנה להגיע ל-50% מהאוכלוסייה. ואיך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נמשיך לדבר איתם על מוסר ועל אקולוגיה? לא. פה אנחנו משנים כיוון. מהיום לא מתעסקים יותר לא במוסר ולא באקולוגיה. אלא רק בדבר אחד, אנוכיות. סליחה, התמונה לא נכונה, אנוכיות. אנחנו הולכים להעביר להם הרצאה שלמה שעוסקת בסיבות האנוכיות להיות טבעוני, אוקיי? עכשיו, מי יעביר את ההרצאה הזאת? לא כל אחד יכול להעביר הרצאה על אנוכיות, זה צריך להיות בן אדם מאוד מאוד אנוכי. לא כל אחד יכול להעביר הרצאה על אנוכיות, בטח שלא מייק הופמן, שהוא עד כדי כך לא אנוכי, שהוא לא קיים בכלל. את ההרצאה הזאת יעביר בן אדם סופר אנוכי, נרקיסיסט מטורף, מלא בעצמו, ויפה באופן בלתי נתפס. אגב, כמו שאתם רואים, זה מהקונגרס השנה שעברה, כמו שאתם רואים, אני לא החלפתי בגדים מאז. אכפת לכם שאני אתפשט? רק חולצה בינתיים, אבל יש לנו עוד יום ארוך. איפה הקליקר שלי? בכל אופן, אני מאוד רציני לגבי העניין הזה.
ואני שכרתי משרד פרסום שיעזור לי לקדם את ההרצאה. כך הולך לראות הקמפיין שלנו. שלום ותודה, ההרצאה הכי טובה שתראו אי פעם. נעים מאוד, ההרצאה הכי טובה. הראש יצא קצת לא פרופורציונלי. במציאות הוא הרבה יותר גדול. ומה הולך להיות בהרצאה? בהרצאה אני הולך להסביר להם שכדאי להם להיות טבעונים מסיבות אנוכיות לחלוטין. למשל, טבעונות תחסוך לכם מלא כסף. לא, לא תכלס, אתם בטח חושבים שאני מתכוון שדגנים וקטניות זה זול יותר מבשר ומוצרי חלב. זה לא מה שאני מתכוון, זה הכסף הקטן. אני מתכוון לכסף הגדול. טבעונות. זו שיטה המוצלחת, המוכחת והטובה ביותר להתחמק מחתונות ואירועים משפחתיים. אני לא צוחק, אין לכם מושג, אין לכם מושג מכמה אירועים משפחתיים אני התחמקתי בשמונה שנים האחרונות. כן, אמא, תראי, אמא, אני הייתי מאוד שמח ללכת לחתונה של הבן דוד הזה שלא ראיתי 20 שנה כי אנחנו אשכנזים ואין לנו קשר עם המשפחה, אבל אני לא יכול לחכות שיש כל כך הרבה גופות על השולחן. וזה לא רק במשפחה. זה לא רק במשפחה, אני כבר שנים לא הלכתי לאף אירוע של חברים מהעבודה. אבל זה בגלל שאין לי עבודה. או חברים. סיבה שנייה, טבעונות תעזור לכם להתמודד הרבה יותר טוב עם רגעים קשים בחיים. אתם בטח לא מבינים למה אני מתכוון, אני אסביר. תחשבו על זה ככה. מטוס מתרסק לתוך האוקיינוס. סבבה? כאילו, לא סבבה. מטוס מתרסק לתוך האוקיינוס. מטוס מתרסק לתוך האוקיינוס, 300 הרוגים. מה בן אדם נורמלי חושב לעצמו? וואי, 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 זה אסון נורא. משפחות שלמות נמחקו שם. מה טבעוני חושב לעצמו? אין, גם ככה היו קרניסטים כולם. טבעונות. טבעונות תפתח לכם את הדלת לעולם הריאליטי. אם יש משהו שמלהקים של ריאליטי אוהבים, זה טבעונים. אין לכם מושג, באמת, אין לכם מושג כמה מלהקים של תוכניות ריאליטי רודפים אחריי, שאני אבוא להשתתף באודישן, שאני אבוא לאודישן לתוכנית, רק מעצם זה שאני טבעוני. השבוע קיבלתי שיחת טלפון ממישהי. היא אומרת לי, שלום עמית, שמי רותי, אני מלהקת לתוכנית ריאליטי בישול חדשה, ואנחנו מחפשים מתמודד טבעוני לתוכנית, אני אשמח אם תוכל לבוא לאודישן. אמרתי לה, תראי, אני אמנם טבעוני, אבל לבשל לנו, שאתה... היא אמרה לי, מה כלום? אתה לא יודע להכין אוכל? אמרתי לה, תשמעי, בקושי בננה, אני מסובל כאלף, רצינות. אז היא אומרת לי, טוב, תראה, אז אתה באמת לא תתאים לתוכנית שלנו, אבל אפרופו בננות, אתה יודע איפה שעכשיו הרבה בננות בשלות וטריות? אמרתי לה, איפה? אז היא אומרת לי, על האי הטרופי שבקרוב יצלמו עליו את העונה החדשה של הישרדות, ואני בדיוק מלהקת לשם, ואנחנו מחפשים מתמודד טבעוני, אז אני אשמח אם תוכל להגיע לאודישן. אמרתי לה, כן, אבל... איך אני אגיד את זה? אני לא בדיוק הטיפוס ששורד, אני יותר חנון כזה. ומי לדעתכם מלהקת לעונה החדשה של היפה והחנון ומחפשת מתמודד טבעוני. אמרתי לה, לא, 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 לא. לא חנון כזה, אני לא כמו אלה מהתוכנית, אני לא איזה גאון מתמטיקה חשף אישורים חברתיים. אני סתם אפס חשף אישורים חברתיים. אז היא אומרת לי, נו, ברצינות. אמרתי לה, ברצינות, נו, חנון, את יודעת, אחד כזה שלא יוצא הרבה לבלות, מסתגר הרבה בבית. מסתגר הרבה בבית, אה? טבעונות תעשה אתכם חזקים יותר. בניגוד לסטיגמה שטבעונים חלשים, טבעונות תעשה אתכם חזקים יותר. וכהוכחה, כמה מהחיות המסיביות והחזקות ביותר שיש בטבע הן טבעוניות לחלוטין? ג'ירפה. קריאות כפיים לג'ירפה. לא באמת, מה נתגר לכם? ג'ירפה, סוס, פיל, פטריק בבומיאן. הוא לא פה, נכון? אני קצת מפחד ממנו. רגע, שנייה, יש לי הודעה. תגידו לי מזל טוב, אני דוד. העניין הוא שזה נמשך כבר 9 שנים, זה לא קשור להודעה שקיבלתי עכשיו. יש לי אחיינית, היא ב9.5, אני מאוד מאוד אוהב אותה. תמיד כשאנחנו נפגשים, אנחנו רואים מלא סרטים של דיסני, ומתאפרים, ומלבישים נסיכות, לפעמים עושים גם דברים שהיא אוהבת. אבל לא עליה אני רוצה לספר לכם. אני רוצה לספר לכם על האחיינית השנייה שלי. יש לי אחיינית חדשה, זה לא מובן מאליו, באיבי אפשר להשיג משומשות. יש לי אחיינית חדשה, היא בת 1.5 שנה, וזה בדיוק הגיל שהורים שרים לילדים שלהם הרבה שירים ממש מטומטמים. אבל מה שמפריע לי זה לא שהשירים מטומטמים, מה שמפריע לי זה שהשירים האלה חלקם כוללים ניצול של בעלי חיים, שירים מאוד סוגניים. האוטו שלנו גדול וירוק מביאו לתנובה ביצים וחלב, עגלה עם סוסה, ואני לא מוכן שהילדים שלי יגדלו על שירים כאלה. וזה משתי סיבות, א', כי לא יהיו לי ילדים, אל תצחקו, ברצינות, חתכתי צינורית הזרע. בעצמי. א', כי לא יהיו לי ילדים, וב',
כי אני חושב שלילדים מגיע חינוך הרבה יותר טוב. אני חושב שלילדים מגיע לגדול לשירים הרבה יותר מוסריים. ובדיוק בגלל זה, בימים אלה ממש אני עובד על קלטת את הילדים החדשה, בייבי יורובסקי. שירי ילדים נטולי סוגנות. היא תכלול את השירים הבאים. איך פר נולד? זה כן כל כך נעים לראות משחטה סגורה? עגלה עם סוסה, בואו נתקשר למוקד העירוני ונדווח להם. גברת עם סלים של ויגן פרנדלי. קלאסיקת הילדים, הכבש ה-16 מיליון. מחווה לאריק איינשטיין, אדון שוקו, אלפרו. זה אני עשיתי את הקרפיקה. ויש שם גם את השירים, אין חגיגה, בלי עוגה. אבל איך לעזאזל, אתה מדביק אותה בלי ביצים? והשיר האהוב עליי באופן אישי, שבת בבוקר יום יפה, אמא שותה מוגלה בקפה, אבא קורא המון תוכן שיווקי בעיתון, ולי יקנו... לי יקנו גלידה חלבית, כי זה החטיף הטוב ביותר לילדים. באמת, זה לא אני אמרתי, זה לא גרז, תראו. זה מוצר חלב, כי גלידה זה מוצר חלב, החטיף הכי טוב, חטיף הכי טוב לילדים, כי זה מוצר חלב. היא שכחה להגיד שזה מוצר חלב. באמת, גלידה חלבית זה החטיף הכי טוב לילדים. יכול להיות שמישהו משלם לה להגיד את זה? מנחשים ומסוכריות ומשוקולדים. האם את עובדת עם מועצת החלב? לא. פתאום, איפה היא הביאה את זה? היא לא עובדת עבור מועצת החלב. אני עובדת עם מועצת החלב רק מבחינה מקצועית לפעמים שמבקשים ממנה. רק מבחינה מקצועית לפעמים שמבקשים ממנה. גלידה חלבית, וזה גם מפוצץ בסוכר. אבל ילדים אוכלים סוכרים בכל מקרה. מה התפקיד בין נחשים? צודקת, זה עדיף מנחשים. אין ספק. גוגל. אני תכף מסיים. הייתם אתמול בהרצאה של פיליפ וולן? הפעם לפיליפ וולן, הוא לא פעם, הוא לא פעם בכל מקרה. תקשיבו, לקראת סוף ההרצאה היה רגע שממש ריגש אותי. אני לא זוכר מה הוא אמר, אני רק זוכר פשוט כל הקהל נעמד על הרגליים ונתן לו סטנד אינוביישן מטורף. ראיתם את זה? אז אני רוצה שתעשו את זה גם לי. בסדר? לא, באמת, אני חושב שמגיע לי. בסך הכל, אני חושב שאני ופיליפ, אנחנו לא כל כך שונים. הוא מרצה מבוקש ברחבי העולם, אני מבוקש ברחבי העולם על ידי האינטרפול. הוא פילנטרופ, אני מיזנטרופ. הוא היה בנקאי, לי יש מינוס בבנק. הוא תורם המון כספים לטובת בעלי חיים, לי יש מינוס בבנק. לא הופעתי בחודשים האחרונים, אני בקרוב יוצא לסיבוב הופעות חובק עולם. כשאני אומר חובק עולם, אני מתכוון לאולם בגלריה שמעל הבר קיימה. ההופעה הראשונה, הופעת הרצאה תהיה ביום חמישי בעוד שבועיים, 10 למרץ. כדאי לכם להיות שם, בלי קשר להופעה, כי באותו יום תהיה השקה של שוקולד ויגנטינו, שזה שוקולד טבעוני מדהים. שוקולד טבעוני מדהים, ולא שילמו לי בשביל להגיד את זה. אגב, ידעתם ששוקולד ויגנטינו זה החטיף הטוב ביותר לילדים. אז אלה ההופעות הקרובות, 5-10 למרץ, שבת, 26 למרץ, אני עוד אחפור לכם על זה בפייסבוק, אל תדאגו. לסיום. תראו, כטבעונים אנחנו נתקלים בהרבה טענות מעצבנות ושאלות מעצבנות, אני לא צריך לספר לכם מה עם הילדים בסין, אבל גם האדם הקדמון אכל בשר, וגם לצמחים יש רגשות. אבל הכי מעצבן אותי באופן אישי, השאלה, מה תעשה? אם תהיה לי בודד, אם תגיע לי בודד ולא יהיה לך שם אוכל טבעוני. עכשיו, למה זה מעצבן אותי? כי הנושא הזה באמת מטריד אותי. מה אני אעשה אם אני אגיע לי בודד ולא יהיה לי שם אוכל טבעוני? בדיוק בשביל זה יזמתי את תו התקן החדש, ויגן פרנדלי איילנדס. אני הולך לעבור בינים טבעוניים ולתת להם תו תקן. ככה שאם פעם תהיו במטוס ותתרסקו לתוך האוקיינוס, תוכלו לשלוף את הטלפון, להיכנס לאפליקציה שלנו ולראות לאיזה יפתה לכם לסחוק. זה נורא. אבל באמת, מישהי שאלה אותי השבוע, מה תעשה כשתגיע להיבודד ולא יהיה לך שם אוכל טבעוני? אמרתי לה, תראי, אנחנו בשנת 2016, איך לעזאזל אני אמור להגיע עכשיו להיבודד? אז היא אומרת לי, טוב שאתה שואל, כי אני בדיוק מלהקת לעונה החדשה של הישרדות ואנחנו מחפשים להתמודד טבעוני.
תודה רבה.